הבאים לתוכניתנו ארט ריסטארט. הקיץ יהיה חם ולוהט באמנות הישראלית. בכל שבוע יהיו איתנו אומנים חדשים ויספרו לנו את סיפורי ההתחלה שלהם וכיצד הם משמרים את הניצוץ לאורך כל הדרך. מיד נראה כאן את גיורא זינגר, סטנדאפיסט בכתבת השטח שלנו. לאחר מכן יתארח אצלנו באולפן השחקן שרון פרידמן, שלוקח חלק בסרט החדש סיפור אהבה ארץ ישראלי. מוציא סרט חדש בזירה הבינלאומית וחתום על רשימה ארוכה של הצגות וסרטים. ובנוסף, נתארח כמו בכל שבוע במסגרת פינת המוזיקה שלנו אצל אומנים ישראלים, ולכבוד התוכנית הראשונה והחגיגית נתארח אצל אבי ספייסקאט, יוצר הטרנס שחוגג יחד עם חברת התקליטים שלו, אומגה רקורדס. אני רוצה קצת לדבר על ההתחלה שלך בתור קומיקאי, ככה איך באה לך אהבה לקומדיה, לבמה? זה לא הגיע בצורת החיוב, זה הגיע בצורת השלילה. תמיד הייתי בעייתי בכיתה כזה, למרות שלא רואים עליי, ויש לי שם לא של בעייתי. ופשוט הייתי כזה, הייתי חייב תשומת לב. חשתי איך היא מקבלת את הבדיחות על הבית, על חיי הנישואים. מה זה, היא בטירוף, היא נהייתה קומיקאית בעצמה. כשהכרנו, היא שיחקה אותה, שאני בחורה שאוהבת שקט וצניעות, אבל כל סרטון שיוצא לרשת, אז היא רוצה להיות חלק, והיא מצחיקה, וכל הזמן אומרת לי, בוא נעשה פוסט זוגי מצחיק. אז מי אמרנו פה עוד נשוי טרי כמוני? פתח סוגיה חשובה. אתם? נו גבר דביל בסופר דביל, אחי אני אשאל אותך, אל תחשוב, תענה לי אינטואיטיבית. איזה חברה עושה קוטג'? נובה. נובה, נכון? יודע שיש זה חשוב להם? אשתי, למה לבית הקוטג' של טרה? עובדי טרה קונים קוטג' של תנובה, מה קרה לך? איך אמא שלך מקבלת את הבדיחות על הבית, על העדה הרוסית? אז אני מספר בהופעה שאמא שלי נהוג לחשוב שבטח אמא שלי נעלבת ואיך אתה לא מתבייש, אז לאמא שלי יש מלא חוש הומור, ואפילו אני אומר שפעם היא התקשרה אליי, והיא אחראית לחלק גדול מהבדיחות, פעם היא התקשרה אליי ואמרה לי, מאמי לי, גם היום הייתי מפגרת, תרשום. תעשה ילדים! אין לי ספירת זרע, אני אספור לך! תעשה ילדים זה שמחה, ילדים זה אושר, מה אני בלי הילדים שלי? אני לא רוצה ילדים עדיין, אתה ילד זבל. סטנדאפיסט הוא מדבר על מה שקורה, על מה שקורה בחיים שלו, על מה שקורה בחיים של אחרים. אבא שלי אין לו חיוך. הוא מכר את החיוך ב-1,500 שקל, באמת, בחיי. אבא שלי, אני בא אליו ואני אומר לו, אבא רוצה לבוא לסטנדאפ? מה זה סטנדאפ? זה כזה מצחיק וכיף. למה? בהופעה שלך ומישהו לא צחק, כאילו, והקהל לא צחק, מה עושים? איך מעבירים את זה? פה ושם, במהלך הקריירה והדרך, יש הופעות פשוט לא טובות. זה לא בדיחה לא עבדה. ההופעה לא מתרוממת, ואז אתה מתחיל להיות מבולבל ולחוץ. ומה עושים? הדרך למעלה רצוף הבורות. בסדר, נפלתי אני וכל קומיקאי שמכירה לכל הבורות שיש. אתה רואה את עצמך ככה בעוד 10 שנים? בוא. פה בספסל הזה בגינת אמסטרדם? כן. ועכשיו נעבור אליך, שרון. מה שלומך? בסדר, מה הולך? ברוך השם, ספר לנו ככה, איך בעצם התחלת את קריירת המשחק שלך? הלכתי לבית צבי, יחסית בגיל מאוחר, 26, למדתי שם 3 שנים. והתחלתי להתגלגל. עשיתי קצת הפקות תיאטרון הספרייה אחרי זה, שזה תיאטרון בוגרים של בית צבי. קצת בתמונה, צוותא, הרבה פרינג'. אוקיי, וככה ספר לנו על איזה אודישן ממש טוב שהיה לך, ואודישן ממש רע, שהכל השתבש פה. הלכתי לאיזה פרסומת לפלאפון לפני איזה מלא שנים. ולמדנו בבית ספר כזה, בשירה, כזה פוני קולי, פוני קולה, שזה כזה טיפשי ומצחיק. אז אמר לי, תשאיר באודישן כזה סרנדה. אז שרתי את הסרנדה ולקחתי איזה אודישן עם איזה ים כסף, כאילו, כמו שנת לימוד. ויצאתי מהאודישן, אמרתי לחברה שלי, איזה בושה, בוא נלך, כאילו, לא נעים. ולקחתי, בסוף דברים שאתה חושב שהם מביכים ולא טובים, בסוף הם תופסים. כזה מין. ואיזה אודישן, כן, משהו שכן לא הלך? שכן לא הלך הרבה, הרוב לא הלכו. הרוב לא הלכו. אתה לוקח, אתה יודע, סטטיסטי, אתה לוקח לא יודע כמה. אוקיי, ולאחרונה יצא הסרט שלך, סיפור אהבה ארץ ישראלי, שאתה משתתף בו. כן, אני... בהקשר לסרט, אולי הסוגיה של כל נושא האהבה וכדומה. אתה מאמין באהבה במבט ראשון? כן. גם בסרט זה באמת, זה סיפור אמיתי. זה סיפור של פנינה גרי, שהיא התאהבה באלי בן צבי, שהוא הבן של יצחק בן צבי שהיה הנשיא השני, בתקופת מלחמת השחרור. והם באמת התאהבו שם, והוא נפל בקרב, אז כאילו,
היא גם עשתה את ההצגה הזאת עם שחקנית, עם עדי ביאלסקי איזה כמה שנים טובות, ובסוף עשו מזה הפקה עם סרט של דן וולמן. תקופה קלאסית של הקמת המדינה, אז כיף לשחק כאילו משהו תקופתי קצת, בגדים שונים, וייב קצת שונה. עכשיו רצה גם הצגה שאתה משתתף בה, שנקראת מחנה קיץ. כן. עולה בה גם הסוגיה של קבלת האחר והשונה. איך אתה חושב שבאמת צריך לקבל את השונה והאחר בו, ואת האחר במדינה שלנו, ואיך להביא אותם בעצם לתרבות הישראלית שלנו? אני חושב שהדרך, אחת הדרכים זה באמת לייצר תרבות שנוגעת בנושאים היותר כאובים האלה. על דו-קיום, הצגה אנחנו מציעים אותה בעיקר בבתי ספר יהודיים וגם לערבים. עשינו, התיאטרון זה תיאטרון אלמינה ביפו, שהוא דוגל בדו-קיום וקבלת השונה, ושבעצם כולם שווים. אם כבר, אתה יודע, כל מה שאנחנו בעצם עוסקים בו, משנה לנו את הזווית ראייה לחיים. אז איך באמת זה, העיסוק שלך במשחק, משנה לך את הראייה לעולם בכללי? אני חושב, אני לא יודע כמה השפעה יש לאומנות, אבל אם יש לה איזושהי השפעה, אז אולי זה לטובה יכול להיות. כאילו, אני חושב שזה משהו חשוב שאנחנו עושים לנוער, שמראים להם הצגה כזאת. גם עשיתי לפני זה הצגה בשם החופש לזוז, גם שביים נורמן ניסה וגדעונה כתבה. וזה גם היה לאיזה ילד עם הפרעת קשב וריכוז, שהוא כאילו משתולל, והוא פוגש איזה די-ג'יי דמיוני שמסדר לו את הראש עם מוזיקה. אז שחקתי כזה די-ג'יי יו-יו כזה, שהוא כולו גם כן חצי חלל, והוא כאילו כמו אלטר אגו של הדמות הראשית. וזה גם כאילו קבלת האחר, אבל מכיוון שונה. וגם היינו עם זה ביפן. וככה לסיום, אני אשמח אם תיתן לי כמה טיפים, ואפילו לצופים שלנו, איך באמת להצליח במסלול הזה של המשחק, במיוחד פה בארץ, עם כל העניין של יוקר המחיה, עם כל ההשתדלות לשרוד פה בעצם. אני יכול לענות לך בתור סרדן, לא מרגיש שזה מצליח דגול, אבל גם בלי להיות סלב או להיות מפורסם, אתה יכול כאילו להתפרנס מהמקצוע ולגדול וליהנות ממנו. אתה צריך הרבה סבלנות ורצון ולא להתייאש בדרך, כי זה כאילו, אם תיקח את זה כמרתון, אז יותר סיכוי שתצליח מאשר תיקח את זה כאילו ריצות קצרות. אוקיי. שרון, תודה רבה לך. תודה. שמחנו שבאת. היה לנו לעונג. בהצלחה. תודה רבה. ועכשיו, כפי שהבטחנו מתחום המוזיקה, אומנים ישראלים שמצליחים בחול בזכות מוזיקה מקורית, נעבור לסטודיו של אביאל גרנטי, ספייסקאט בשם הבמה שלו. ברוכים הבאים לפינת המוזיקה השבועית שלנו. בכל שבוע נפגוש מוזיקאי ויוצר ישראלי חדש. ולכבוד התוכנית החדשה והחגיגית שלנו, נתארח היום בסטודיו של אביאל גרנטי, ספייסקאט. ערב טוב אבי, ותודה רבה שאתה מארח אותנו היום. טוב גם לכם. אני שמח שאתם פה. תודה. ווואו, אז אשכרה מפה מייצרים את כל האוצרות של הצלילים מהחלל שמהדהדים לנו בכל העולם. וכן, פה האולפן, כאן אני מייצר את כל המוזיקה שלי. רוב הזמן אני מבלה פה, חוץ מהסופי שבוע שאני יוצא החוצה לתקלט ולהופיע ומסיבות, פסטיבלים, וזהו, מהבוקר עד הלילה, ישן כמה שעות, חוזר לפה וכן הלאה. כבר הרבה מאוד שנים אתה מייצר מוזיקה אלקטרונית ומופיע. אז מתי בעצם התחלת לתקלט? אוקיי, אז התחלתי ממש, זה כמעט לפני 30 שנה. התחלתי בכלל בגיל 12 במסיבות של הילדים בכיתה, למי שהיה יום הולדת, אז היה לי כבר פלטה עם שתי רמקולים ואורגן אורות של פעם. בימים האלה הוצאת מגוון של יצירות מוזיקליות חדשות, חידושים של יצירות משותפות עם Infected Mushroom, חברת התקליטים שלכם אומגה שחוגגת 20 שנה. האם חידשת יצירות משותפות איתם? אז זהו, קודם כל עשינו את הטרקים המקוריים ממש מזמן, לפני איזה 20 שנה, בשנת 97, 98, 99 ו-2004 יצא האחרון. עם Infected. בתקופה האחרונה באמת יש הרבה אנשים שחזרו לגואה ולמוזיקה הישנה, במיוחד דור צעיר.
ובמיוחד לזה, אז הקדשתי את הזמן וחידשתי את הדברים הישנים, שזה עדיין שומר על האווירה הישנה, אבל זה עם סאונד חדש יותר. הופיע המון בחול, בפסטיבלים גדולים, מול אלפים ולפעמים עשרות אלפים. איך ההרגשה? אוקיי, טוב, זה תמיד תחושה טובה ולקבל סיפוק מהזמן שאני מבלה פה באולפן כל היום, לחוסות את המוזיקה, ואז סוף סוף אני מגיע ורואה את התגובות אחרי זה של הקהל. לי זה אין יותר כיף מזה, זה התגמול של האומן בסופו של דבר, לא הכסף, ההנאה של האנשים. שערכנו אצלך היום וגאים שיש אומנים ישראלים כמוך שמייצגים אותנו בחול ומפיצים מוזיקה, אהבה וריקודים. אז בחזרה לכם. צופים יקרים, תודה רבה שהייתם איתנו כאן היום. בשבוע הבא יתארחו אצלנו אומנים נוספים מהתעשייה. להתראות.